10 במאי 94, זהו ראיון עם מר דוב אברון לבית אברמוביץ'. אתה יליד 1917, פולין אלכסנדרוביץ, אם אני מבטאת נכון. אתה יכול לספר לי קצת על הרקע שלך? ונולדתי ב-25 לאוגוסט 1917, באותה עיירה שציינת, אלכסנדרוביצה, שהיא בקרבת ביאלסקו-ביאלה למרגלות הקרפטים. ב-1919 עברו הוריי לעיר שמה היה קרולבסקה הוטה, בימי הגרמנים קניגסיטה. הפולנים אך הנשינו את שמה ב-35 לחוז'וף. בעיר זו גדלתי מ-1919 עד 1936, כאשר סיימתי בשנה זו את לימודיי בבית הספר התיכון הפולני הקלאסי. הוריי, יוסף אבי, זיכרונו לברכה, אמי שרה, זיכרונה לברכה, באו משני אזורים שונים, אם כי קרובים זה לזה. אמי הייתה ילידת אושווינצ'ים, אושוויץ, עיירה יהודית מהמאה ה-13. עיירה יהודית טיפוסית שכל אזרחיה היו, או רובם היו יהודים, מעטים בפרברים היו פולנים. הייתה זו עיירה שזה הכיר את זה, ומשפחתי הייתה מסונפת ביותר. היו שם לעשרות דודים ודודות, בני דודים ובנות דודים. במה עסקו ההורים? אבי, אולי אני אשלים, אמי, זאת אמי. אבי בא מסוסנוביץ, זה באזור פולין הקונגרסאית. הם נישאו ב-1916. אבי היה סוחר במעמד די יציב עד 1929, כאשר פקד את אירופה המשבר הכלכלי, וזוכרים לי מאז ימים קשים, מלחמה על פת לחם. בחינוכי שקיבלתי בבית היה ציוני, לאומי, דתי. שפת האם שלי הייתה משנת 3 עברית לצד פולנית וגרמנית. כלומר שלטתי בשלוש שפות אלה כשפות אם. כשאתה מדבר על עברית, אז זה לא מה שאנחנו נוטים לחשוב לשון קודש, אלא ממש לא, שפת דיבור. היה לי מורה פרטי בבית, ולמדתי מפיו עברית ולימודי קודש. כמקרה, בהיותי בן 4-5 כבר דקלמתי את המתמיד של ביאליק, אני חושב שספק אם הבנתי את תוכנו. ב-36, בסיימי את לימודיי התיכוניים, עברתי לוורשה, נרשמתי לאוניברסיטה, למחלקה ההיסטורית ההומניסטית, ולמכון למדעי היהדות, למחלקת הרבנים. רגע, לפני כן, אני רוצה עוד קצת להתעכב על הילדות. עיקר הילדות שלך עובר באושווינצ'ים? לא, 1919 עברנו לקרולבסקה הוטה, קניגסיטה. מאז גרנו איפה באותה עיר, קניגסיטה, קרולבסקה הוטה או חוז'וף, עד 36, כלומר 16 שנה. ואז אתה עובר לוורשה. כן. אולי לפני זה, משפחתי, אחי, צעיר ממני, 3 אחיות, היינו איפה 5 ילדים בבית. משפחה דתית? דתית לאומית, ציונית. לא הייתם אז קצת חריגים בנוף? לא.
אבי היה ממייסדי המזרחי בעיר, והייתה תנועה שהקמנו אותה בשנות 33, זה השומר הדתי בחושוב, והייתי בין מקימיה ופעיליה, ופעלנו על יד תנועת נוער שנייה, והיא תנועת עקיבא, זאת התנועה של ציונים כלליים. כשהיחסים בין שתי התנועות היו יחסים תקינים. אני הייתי תלמיד, עשיתי את המוטל עליי, אבל הקדשתי זמן רב לתנועה. כאשר פעלתי בעיר, בחושוב, וגם באזור שלנו עד לקרקוב. במה התבטאה הפעילות? הפעילות התבטאה ראשית כל בביקורים, הפעילות בסניף היומיומית, ואחרי כן הנסיעות לקינים שבסביבה, הרצאות, פגישות, וכל פעילות צופית שהייתה אז מקובלת על תנועת נוער זו. וכל קיץ בימי החופשה בילינו במושבות, כן, מושבות קיץ, לילדים עד גיל 13-14, ואחרי מושבות מנהלים של התנועה. היו פגישות, סמינרים, כנסים, כל אלה העסיקו אותי יותר מאשר הלימודים. הייתי, בגלל מצבנו הכלכלי המעורער, הייתי מוכרח לתת שיעורים פרטיים, כדי גם לתרום מצידי לקיומי או ללימודיי, אם כי שכר הלימוד בבית ספר ממלכתי היה חינם. כנער היה ברור לך כבר שהשהות בפולין היא זמנית, שהמטרה היא ארץ ישראל? מה שחשתי, ראשית כל, חשתי באנטישמיות, בעיר, בסביבה, כך שידעתי שאין לנו עתיד, או אין לי עתיד איפה בפולין. משום כך גם נרשמתי למכון למדעי היהדות, כדי להעמיק את ידיעותיי ביהדות, וראיתי את עתידי כמובן בארץ ישראל. אז כחבר התנועה חשבתי כמובן על מסגרת חלוצית, ולא כפי שאכן התפתחה במוצאת השנים. בעוברי לוורשה למדתי בשני המוסדות שהם העסיקו אותי הרבה מאוד, כי הייתי צריך ללמוד בשני בתי ספר גבוהים, אבל מצאתי זמן לא מועט לפעילות בתנועה, בקן הוורשאי ובסביבה ובקינים שבסביבה. ושוב הדבר, ימי החופשה ביליתי אז בכל מיני מושבות כמרכז המושבות, יהיה זה בטטרה או בסביבה סביב ורשה. אתה הזכרת שחזית באנטישמיות כילד, כנער. כן. במה זה בא לידי ביטוי? אחד הערבים חזר אחי הביתה, כאשר דם נזל מפיו, התנפלו עליו חברים מהרחוב, והיכו אותו ופגעו בלסת. בבואי לוורשה הרגשתי את זאת ביתר מרץ, כאשר היו הפרעות באוניברסיטה בוורשה. אנחנו אז לא יכולנו לבקר באוניברסיטה, מכיוון שיצאה הגזירה של הישיבה בספסלים מצד שמאל, לא בישיבה, בעמידה. והואיל ואנחנו לא רצינו לקבל את הגזירה, היו איפה חיינו קשים מאוד. חלק של העבודות שהפרופסורים התקיימו מחוץ לבנייני האוניברסיטה. כשאתה הזכרת קודם אנטישמיות כילד, כנער, היו לך חברים גויים? למשפחה היו חברים גויים? אני למדתי בגימנסיה, הייתי היהודי היחיד בכיתה. כי גימנסיה זאת ממלכתית פולנית, נתקבלו בקושי יהודים.
הייתי היחיד. לא היה לי אף חבר אחד. ואינני יכול אפילו היום להיזכר בשם אחד של החברים הפולנים שישבתי איתם 8 שנים בכיתות הלוך ועלו. כך אבל לא חשתי בהתנגשות אישית מצד החברים בגילי, אבל חשתי באנטישמיות של המורים. אני נאלצתי לבקר בגימנסיה בשבת, אבל באתי לבית הספר ללא תיק. היו מורים שבכוונה הטילו בחינות בשבת כדי להכשיל אותי, ומי שלא השתתף קיבל ציון שלילי. היו גם שיחות על כך שהיהודי חייב, הפולני חייב לתמוך בפולני, סווידו סווגו, פתגם ידוע בפולין, ומנהל בית הספר, הגימנסיה, היה אנדק ידוע שלא הסתיר את דעותיו האנטישמיות. יחד עם זה, זה היה לגביכם חלק מהחיים? כלומר, זה נראה לכם כמעט טבעי? זה לא היה טבעי. האנטישמיות הייתה כאילו ידענו שהגוי הפולני במידה לא פחותה הגרמני, כי בחוז'וב הייתה מחצית האוכלוסייה גרמנית ומחצית פולנית. והיו ניסיון של פולניזציה, הם הביאו פולנים לחוז'וב כדי להקטין את מספר הגרמנים. בגלל הריב שבין הפולנים לבין הגרמנים אולי פגעו פחות ביהודים, כי הפולנים היו מעוניינים לרכוש את אהדת היהודים שיכריזו על עצמם כאילו הם פולנים, והם באו הרי מפולין, כי חוז'וב קניגסהיטה לא הייתה מאוכלסת יהודים. רוב רובם של היהודים שגרו, זה כ1,000 משפחות בסוף שנות ה-30, רובם ככולם היו מהגרים שבאו מפולין הקונגרסאית או מגליציה בשנות ה-20 וה-30. בשנות ה-30 המצב הכלכלי במשפחה השתפר? לא, מאז 29 המצב הכלכלי הלך והידרדר משנה לשנה, והייתי צריך לתת שיעורים פרטיים, לא יכולתי להיעזר בהוריי בלימודיי באוניברסיטה, נהפוך הוא, אני משיעורים פרטיים שנתתי בוורשה, ניסיתי גם לעזור להורים. אמי זיכרונה לברכה הייתה אשת חיל ועזרה לא במעט כמתווכת בין חנויות לחנויות. אבי בשנים האחרונות היה לו מחסן גדול שבו הוא סיפק סחורה לרוכלים יהודים אשר באו עם מרכולתם לסביבות לעיירות שבשלזיה. אבל כל זה לא היה כדי לפרנס משפחה בכבוד. ואף על פי כן המשפחה הייתה מכובדת, חיינו היו חיי כבוד בימי חול ובימי שבת, ולא חסכו פרוטה כדי להעניק לילדים. אני למדתי, אחי למד, אחיותיי למדו בבתי ספר תיכוניים, וידענו, אנחנו יודעים היום, כמה זה היה קשה. ודאגה גם לחינוך היהודי הדתי הציוני. הנטייה שלך לכיוון לימודים כלליים ולימודים יהודיים באה בהשפעת המשפחה, או שלא הייתה התערבות בבחירה? אבי הביא מורה פרטי אז בהיותי בן 5 או 4-5, ולימדתי מפיו את אשר למדתי. ודאי היה לזה
לעובדה הזאת הייתה השפעה על אורח חיים שלי. דומני שאני בחלק גדול הושפעתי על ידי התנועה, שהייתי בה חבר משנת 33, עד שנים האחרונות אחרי המלחמה. יש לי רושם שזה היה טבעי, אם זה מרצוני, בחירתי, קשה לי היום להגיד. אבל היה זה בית דתי-לאומי. אתה למעשה לומד כפול מתלמידים אחרים באותו זמן, משום שאתה לומד בשני מקומות, בוורשה, ונוסף לכך צריך לפרנס את עצמך. ונוסף צריך לעבוד בתנועה. בוורשה אתה במזרחי? מה זה? אני עובד באותו התנועה הנקראת השומר הדתי, כן? בקן ובהנהלה הראשית. מה אתה זוכר בצורה מיוחדת מהחיים בוורשה? אני זוכר מעט מאוד מהאוניברסיטה, להוציא אותם מקרים שסיפרתי על העמידה מצד שמאל של האולמות כהפגנה מצידנו. אני זוכר את האווירה הציונית שהייתה במכון למדעי היהדות. חברים טובים, מורים מסורים. אני זוכר את הטיולים עד לפעמים אור הבוקר ושיחות על התנועה, על ארץ ישראל, על תוכניות שלנו. אני זוכר את הפרעות שפרעו הפולנים ב-36 בסביבות ורשה, והמתח שהיה ברחוב, העוני שהלך וגדל בוורשה, ואף על פי כן, למרות העוני, למרות המתח, חיי תרבות משגשגים. במכון שלמדתי הייתה ספרייה גדולה, כמעט ערב ערב היו שם פעילויות תרבותיות, הופעת אומנים, קריינים, קריאת קטעים מתוך ספרות על ידי סופרים, ביקורים מרובים בתיאטרון היידישאי נובושצ'י, ביקורים באופרה הפולנית. השתתפות במשפטים ספרותיים, חיים תוססים יהודיים למרות הקשיים שהיו. מבחינת מראה חיצוני אתם נראיתם ככל האדם? כן, אני כמובן לבוש כרגיל, כן? לא לבוש בלבוש של היהודי הפולני החסידי, כן? ופאות? לא פאות, לא, הכל, גם אבי היה ללא זקן, כמוני. אתה זוכר אבל הפולנים הכירו אותנו בקלות, כן? הפולנים הכירו על פי המבטא הפולני. קל מהר היה לזהות, ברוב המקרים, במשפט השני והשלישי, אם אתה יהודי או אתה פולני. אתה זוכר בוורשה את אווירת המתח שלפני המלחמה? כלומר, פרוץ המלחמה לא נפל לגמרי במפתיע שם? אני לא הייתי בוורשה בפרוץ המלחמה. אני יצאתי בחודש אוגוסט לנהל מושבת מנהלים לנובטק, זקופנה. אני לא פעם שאלתי את השאלה הזאת, מדוע אנחנו לא חשנו במלחמה המתקרבת? ואני גם, מטעמי עבודה, דפדפתי בספרות לאחר המעשה,
דפדפתי בעיתונים, לא מצאתי העדים למלחמה הממשמשת ומתקרבת. היהודים לא האמינו שהמלחמה תפרוץ. המלחמה באה במפתיע ושלא במפתיע. כך שבגמר מושבת המנהלים, ב-20 וכמה לאוגוסט, היינו מאוד עייפים, ההנהלה של המושבה, אמרנו נלך יומיים 3 לנוח, וניסע לתאטרים. באנו לתאטרים 25 לאוגוסט, איש לא היה. ושאלנו את עצמנו מה קרה, ואז נדלקה נורה, שמא אנחנו עומדים על סף מלחמה גדולה. דומני שברכבת האחרונה נסענו אז, אני להוריי, זאת אומרת לחושוף, וחבריי לאן שנסעו, לוורשה, למקומות אחרים. כאן בבואי הביתה, זה היה ב-26 לחודש, הוריי כבר ארזו חפצים. חפצים אישיים מעטים, ואמרו לנו, אם תפרוץ מלחמה, מכיוון, ומדוע חשוב שאם תפרוץ מלחמה, כי בבית שגרנו בו, גרו משפחות גרמניות, והם העירו על כך, הנה יבוא יום ואנחנו נשוב לגרמניה. הורגש מתח, היחסים לא היו כשם שהיו. אמרנו, אנחנו נבוא לאושוויצ'ים, אושוויץ, המורחקת 45 קילומטר מחושוף. בתמימותנו חשבנו, והיה אם תפרוץ מלחמה, ודאי הפולנים, החזית תהיה בין העיר שלנו, שהייתה עיר גבול, לבין איפה אושוויץ. לא עלה על דעתנו שם אלה מושגים חסרי שחר, חסרי יסוד. התמימות הייתה גם עובדה אחרת, מוזרה ביותר, שביום למחרת, ב-27 לאוגוסט, אחותי נסעה לחושף לראות אם הדירה נעולה היטב. כשחזרה משם לאושוויץ סיפרה לנו, הדירה אמנם נעולה, אבל העיר כולה מקושטת בדגלים וסווסטיקה. כלומר, ב-28 כבר חיכו הגרמנים לבואם לכניסתם של הגרמנים. באיזה דגלים? הסווסטיקה זה צף הכרס. איפה אז התברר לנו שכנראה המלחמה היא קרובה מאוד. כמובן את חושוף לא כבשו, נכנסו ללא כל התנגדות, ללא כל קושי. עכשיו אנחנו מתקרבים לפרוץ המלחמה. עד כמה הייתה תמימות ביום חמישי וביום שישי באושוויץ ואושוויצ'ים הכינו את השבת ושלחו היהודים כרגיל את הצ'ולנט שלהם למאפייה הקרובה ביותר. כאשר למחרת ב-6 בבוקר הופגזה העיר. נפלה פצצה במרכז העיר, ברנק של העיר, וכעבור מספר שעות החלו לנוע שיירות של פליטים מהאזורים הקרובים יותר לגרמניה, דרך אושוויץ כדי לברוח מזרחה או צפונה. גרנו אז אצל דודה, והיא מתוך תחושה אולי אינסטינקטיבית, גרמניה עדיין לא היו בפנים, הדליקה נר
או נרות, אולי כדי לגרש את הרוחות הרעות המתקרבות ובאות. כאשר זרם הפליטים הלך וגבר, אחזה, זה היה ביום שבת, את העיר פניקה. יהודים ארזו מה שיכלו לארוז, בעיקר כלי מיטה, ולמשפחותיהם הצטרפו לזרם הפליטים. הכבישים היו מפוקקים, עמוסים. מראות היו מראות זוועה. אמהות חיפשו ילדים, ילדים חיפשו הורים. בכי, צעקות. אנשים נפלו, זקנים התקשו להתקדם. היה זה מראה מזעזע. אנשים הלכו מזרחה, כשם שהאמינו, אנחנו האמנו, שתתייצב איזו חזית לפני אושוויץ, לפני אושוויצים, אמרנו, אנחנו הולכים בואכה קרקוב, ודאי החזית תתייצב בין אושוויצים לבין קרקוב. הלכנו יומם וליל. אם פה ושם, הלכנו זה אומר ברגל. יומם וליל ברגל. אם פה ושם עגלון עבר והסכים שנעלה עליו וניסע בו מספר קילומטרים, היינו אז מאושרים. מכוניות לא היו. לפעמים היו רכבות שנעצרו, ואז ניסו לעלות עליהם, לקפוץ, ניסוע איתם, אם הם נסעו מספר קילומטרים. אבל עיקר הדרך הייתה הליכה ברגל. הלכנו, אבי, אמי, אחי ושלוש אחיותיי. אנחנו מדברים כבר אחרי שאתם מרגישים שפורצת המלחמה. כבר המלחמה פרצה, הגרמנים כבר זרקו את הפצצות. האווירונים הגרמנים הנמיכו טוס וירו באוכלוסייה ללא הבחן. אז ראינו בפצועים הראשונים, בסוסים שנורו בצידי הדרכים. אז ראינו את הצבא הפולני בראשונה, כשהוא צועד ומנסה לפנות את הדרכים מפליטים כדי שהדרך פנויה לפניו. הייתה גם תופעה מוזרה מאוד. היה נדמה לי אז, וכן אני סבור היום, שהיו מסיתים גרמנים בין הפליטים, אשר הסיתו את הציבור להצטרף לשיירות הפליטים, כדי על ידי כך לסגור את הכבישים ולא לאפשר לצבא הפולני לא להתמודד, להתקדם או ללכת לצעוד בכביש שלפניו. ביום החמישי או השישי ללכתנו הייתה כבר תמונה, חיילים הולכים וישנים. תמונה שקשה לעלות על הדעת, כיצד אדם יכול, לאחר שלא הספיק לישון מספר ימים, להמשיך ללכת בצורה אוטומטית, ואחרי ליפול. איפה אתם ישנתם בלילות? אנחנו בדרכים לא ישנו, מקום שיכולנו למצוא, רק איפה ישן, היכן ישנו, מה אכלנו. אני אינני יכול היום אפילו להיזכר, כי יצאנו בגפינו. אני יצאתי בלבושי שלבשתי באותו יום, לא לקחתי איתי מאומה. אינני זוכר עם הוריי, הרי אנחנו נשארנו את הכל בחוז'וב, באנו רק כביכול למספר ימים לאושוויץ, אנחנו יצאנו איפה ללא כלום. הייתה זאת ריצה נגד הגרמנים.
כמובן שהיה ברור שיבוא היום והוא קרב שהגרמנים, הטנקים הגרמנים ישיגו אותנו. הגענו לקרקוב. בקרקוב הייתה לנו בת דודה. ישנו אצלה יום אחד, לילה אחד, ופגשתי ברחוב מכרים, ואז אולי היה זה המקרה הראשון של תחושת פליט. פגשתי ברחוב בקרקוב חבר מהתנועה, מהשומר הדתי. אדם אינו רואה את עצמו, אבל הזולת כן. והוא אמר לי, בוא איתי ותן לך חולצה להחליף. אני הסכמתי.